טוב, זה הגג ברחוב מינץ 5, פתח תקווה. המערכת איתום פה לא נעשתה כמו שצריך. אנחנו רואים את הכל נפוח עם כיסא אוויר. תסתכלו. תראו, אני דורך. הנה אני. כל כיסא אוויר, גם בחלק הפנימי, גם בחלק החיצוני. כניסה של צנרות ללא קוביית בטון. הרגליים של הדוד לא הורמו, נמצאים בתוך הזפת, שפכו קצת מיץ, אבל מבפנים אנחנו רואים הכל סדוק, כל הצדדים, כל הרולקות, אין מריחה של מסטיק, הכל פתוח. רואים את הפתיחה ואת החדירה של המים דרך הרולקות מבחוץ. הנה, אנחנו ממש רואים את זה, הכל פתוח. תסתכלו איפה האצבע שלי, הכל פתוח. וגם פה כיס אוויר בכל הרולקה, צריך לקלף את זה. בנוסף, אנטנה לא פורקה, כל המים מלמעלה יורדים בתוך האנטנה ונכנסים לנו פה. רואים בהיקף האנטנה, הכל פתוח, מחדיר מים לבפנים. רגליים של דוד, עוד הפעם, לא הורמו, הדוד בתוך הזפת. תסתכלו את הפיצוצים, מים נכנסים מתחת ליריות. כיסא אוויר, עוד מקומות במרכז הגג, כיסא אוויר מרובים. תראו את הרולקה, תראו איך הולחמה, לא הולחמה בכלל. תראו, הכל פתוח. תסתכלו, הכל פתוח, מכניס מים. מכניס מים לתוך הגג. בנוסף, עוד חדירה של צנרת ללא קוביית בטון. פה לא נעשתה רולקה בחלק של הקיר, לא קילפו את הטיח והגיעו לבלוק ושמו עליו את הרולקה. שמו את הירייה על השפריץ ובקושי עלו 3 סנטימטר. אנחנו רואים את זה פה, הכל נפתח מלמעלה, מחדיר מים לתוך הדירה. כנ"ל פה בנשם של הבית שימוש, לא עשו שרוול, התפוצץ המסטיק שהם שמו. המסטיק התפוצץ, מים חודרים פנימה. עוד פעם, רולקה חיצונית, הכל פתוח, הכל פתוח, מחדיר מים. תראו פה, קיר מפוצץ, מחדיר מים ישירות לבפנים. אני מתקדם, עוד רולקה חיצונית, פתוחה, חיבור של העיריות, הכל פתוח. תסתכלו על היד שלי, הכל פתוח והכל עם כיסא אוויר. תראו את הכיסא אוויר, תראו ברגל, רואים את זה יותר טוב, ממש כיסא אוויר. פה עשו איזה מריחה של זפת, לא שמו ירייה בכלל. רואים את הרשת ששמו? סתם מרחו פה איזה חומר, אין פה ירייה. תראו את הירייה מונחת, לא מולחמת אפילו. תראו, אני לא רוצה לעשות עוד נזקים. תסתכלו פה בצמוד למרזב, צנרת נכנסת מתחת ליריות, חיסו אותה. במקום לפרק אותה ולהכניס את הצנרת מעל היריות, תראו איך נכנס, מכניס מים לתוך הגג. אין מרזב, אין פתח ניקוז, בקושי קיים פתח ניקוז. הגג הזה צריך קילוף של רוב השטחים והלחמה של יריות מחדש. תראו רגליים של דוד, עוד רגל של דוד, מונחת על בלוק וכל היריות מסביב פתוחות. תסתכלו מה אני מראה לכם, כל היריות מסביב פתוחות. אני לא רוצה למשוך יותר חזק, לא לעשות נזק. הכל פתוח פה ומחדיר מים לבפנים. זו עבודה שעשו אותה, מי שעשה פה עבודה לא צריך לקחת ממנו כסף.